ירקדו וירקדו וירקדו דבר אחד, מתי שרבנו יהיה בארץ ישראל פיזית. זה שהוא פה אצל סבא, זה אתה ואני יודעים, אבל סבא דיבר תכלס פיזית. הוא אמר, עיקר הגאולה תלוי בזה. הוא פעל להביא את רבנו לארץ. זה לא הייתה פעולה שלי בכלל. הוא חתם על מכתב שאני הכנתי לו, אבל הוא פנה לנשיא הרצוג, אבא של הנשיא של היום. הוא פנה אליו, הוא חתם מכתב, וזה הגיע מכתב אליו, העתק, מכתב שנשלח ליצחק רבין. יצחק רבין ביקש את העצמות של רבי נחמן לפני שהוא נרצח, וברנד דאג לרצוח אותו. אני יודע את כל ההשתלשלות, כל הפרטים.